אתם נשארים פה. Mm-hmm. רב פקד ניסים לוגסי, זכרו לברכה, נלחם באומץ בלתי רגיל בקרב בעיר אופקים ב-7 באוקטובר, הוא נפל בהגנה על העיר. לפני כשבוע שידרנו פה בערוץ הקלטות וצילומים בלעדיים מהקרב על העיר שבו נפל ניסים. הנה קטע מתוך הכתבה של איציק סוארץ. הקרבות נמשכים, המחבלים מתבצרים בבתים, לוקחים בני ערובה ויורים מהחלונות לכל עבר. אחרי שיגאל נהרג, מגיע כוח גדול של שוטרים לרחוב הגורן, בהם גם מפקד התחנה, ניבי יוחנה. הנה כאן גם רב פקד ניסים לוגסי, שבגבורה עכשיו מסתער על המחבלים עם חבריו, בעוד שניות גם הוא ייפול בקרב. שיגיע ברוכב ממוגן, כולם פה עם אקדחים ועם פרשים מחסניות. דחוף, דחוף. אנחנו פה, כוח יסב מולנו על רחוב גורן, אנחנו מחכים שהם יצאו. שלא ידעו, שימו לב. אני צריך פה דחוף כוח, זורקים פה גם רימונים. תודה גפן! תודה גפן גפן! כן, אחד ערוף, אחד ערוף לידי. רחבת גורן, יש פצועים, 3 מחבלים וחוסלים. יש רכב שזובד ב-RPG וכו, חבלן למקום. יש אנשים גם על מדים וגם על אזרחי. להיות ערוכים לכל תרחיש. שלום ליאל, הארוסה. שלום, ערב טוב. ארוסתו של ניסים, משתתפים בצערך. מה שלומך? תודה רבה. עד כמה שאפשר. כן. מאיפה את בארץ? היום אני מאילת. עברתי לאילת, חזרתי לאילת, אחרי שנהרסו התוכניות. אחרי שקרסו החלומות. כן. כמה זמן הייתם יחד? 7 שנים. וואו. משך חיים. תכננתם כן, את החתונה כבר? כן, היא הייתה מתוכננת לחודש יוני הקרוב. ובלי קשר, היה לנו הרבה הרבה חלומות יחד שנגדעו בשביעי באוקטובר. שמי הוא גיבור. רואים אותו, לוחם, רץ, עם הנשק שלוף. מה שאנחנו לומדים על שוטרי ישראל בתקופה הזו, מאוד מרשים. כן, אני הייתי מעדיפה שהוא לא יהיה גיבור. הייתי מעדיפה שהוא יהיה כאן איתי ושנגשים את החלומות שלנו. אבל אני יחד עם זאת מאוד גאה בו, על זה שהוא היה הוא עד הרגע האחרון, שהוא חתר למגע, שהוא יצא מהבית, חשוב לי שידעו את זה, שהוא יצא מהבית בלי להסס, שהוא נלחם עד הרגע האחרון כדי לדעת שאנשים מוגנים. אנחנו היינו מוגנים בבתים שלנו, המשפחה שלו, ההורים שלו, האחיות שלו, אני, ובכל זאת הוא בחר לצאת, הוא אמר לי, בבוקר כשהוא יצא, הוא אמר לי, ליאל, יש בלגן בחוץ. ובכל זאת, בכלילות שלו, באומץ, שאי אפשר לתאר, הוא יצא מהבית בשביל להגן על אנשים אחרים. שזה רק מעיד על רבע, אפילו מעיט מהאדם המיוחד שהוא היה. לא היסס. הוא לא היסס. לא הוא ולא כל השוטרים שיצאו למתקפה הזאת. וחשוב לציין שהשוטרים האלה, אבי בוזגלו, איגל אילוז, רוני אבו ארון, מיכאל איז, מכל השוטרים שיצאו ראשונים מהבתים שלהם, המשפחות שלהם היו מוגנות בבית והם יצאו בשביל להגן על השכונה. ובזכותם נמנע המתקפה. והאסון, כן, נמנע אסון הרבה הרבה יותר גדול ממה שהוא היה צריך להיות. הרבה לא יודעים מה היה באופקים באותו בוקר. מתי את יודעת שקרה לו האסון הזה? איך את מתוודעת לעובדות? אני כבר מרגישה באותו בוקר, מהשעה 10 בבוקר בערך. הוא נפל בין הראשונים באזור 8 בבוקר. הוא יצא ב7:30 מהבית, וב8 בבוקר זה כבר קרה. אבל אני ב10 כבר מרגישה ולא אומרת שום דבר בקול. לא רוצה להאמין לזה, ניסים תמיד, הוא הגיבור שלי, הוא תמיד יוצא והוא תמיד חוזר, אז אין אופציה כזאת שהוא לא חוזר. ולקראת 3:30 בצהריים, מודיעים לי. כבר בתוך אופקים השתנתה מאז? או שלא הספקת להתרשם כי כולכם הלכתם משם? אני חושבת שאנחנו בדרך לעשות שינוי מאוד גדול. אנחנו פועלים כל הזמן להנצחה של ניסים, של כל השוטרים, של כל מי שלחם באופקים. ואני מאמינה שבהמשך יהיה שינוי מאוד גדול בעיר.
כלומר, על איזה שינוי את מדברת? אני מדברת שינוי חיצוני. יעשו הרבה דברים, אנדרטאות, כל מיני דברים לזכרם. את אומרת שכזה יכבדו את האירוע הזה. על מנת להנציח אותם. תהיה מורשת. כן. תהיה מורשת. חד משמעית. יש מורשת, חד משמעית. מה את מרגישה היום שאת שומעת על שחרור החטופים? אני רוצה להאמין שיהיה לזה סוף טוב, כי מבחינתי הכל קשור להכל. אני רוצה לדעת שכל הגיבורים, גם השוטרים וגם החיילים, לא נפלו לשווא. הם נפלו בהגנה על המולדת, והייתי רוצה שמשפחות אחרות יחוו קצת סוף יותר טוב ממה שאני ועוד הרבה משפחות חווינו. ליאל אסייג, תודה רבה לך, שלא תדעי עוד צער. תודה רבה לכם. אמן, תודה רבה. אני בטוחה שתעשי עוד הרבה דברים בחייך, הצעירים, אבל אף פעם לא תשכחי את אלוף נעורייך. 7 שנים זה פרק זמן גדול. לגמרי. ומשמעותי. תודה רבה. תנחומים למשפחה שלו. תודה רבה. איתנו. תודה. להתראות. אקסול, אולי מילה אחת? כן, את יודעת, ראינו פה בתמונות גבורת השוטרים. בשבעה לאוקטובר היא גבורה שראויה ותיכתב בספר ההיסטוריה של מדינת ישראל. אני חושב שהשוטרים, ודיברנו קודם גם על הימ"מ וכל היחידות המשטרה שהיו שם, וגם חיילים ואזרחים שנקלעו לסיטואציה עצמה, מנעו, ואפשר לומר את זה בוודאות מוחלטת, מנעו טבח גדול יותר שיכול לקרות, יכול להיות שהיינו מוצאים אותם בתל אביב, באשדוד ובאשקלון. רק הגבורה האישית שלהם, כל אחד לקח את נשקו ורץ קדימה, אף אחד לא חיפש, לא מפקדים ולא צוותים ולא כלום, וזה אומץ לב בלתי רגיל. כן, בשביל לאוקטובר באמת נהרגו 52 מתושבי העיר. והלוחמים האלה, האמיצים האלה, גם השוטרים וגם האזרחים נלחמו עם אמצעי, עם אמל"ח שהוא פחות טוב. צנוע, מאמלך, ברור. צנוע, עם אמל"ח שפחות טוב, שהגיעו המחבלי הנוח'בה, ובסופו של דבר גם יכלו להם וגם הסיפורים תודה. האלה יתועדו, כן. והם יהיו בקיר הזיכרון. מורשת. בקיר המורשת של ישראל חזק מאוד, זה כן, בדיוק הרי. הדברים שאופים. אנחנו עוד בסיפור, אבל אנחנו חיים היסטוריה, חיים רגעים היסטוריים. שלום רב, יומה.